ועכשיו לנושא רלוונטי שמעסיק ומטריד לא מעט אנשים, הזעת יתר. הזעה היא אמנם תהליך טבעי הנחוץ לגוף, אבל כשמידת ההזעה עולה על הנורמה, עלולה להיגרם תחושת אי נעימות ואפילו מבוכה קשה. נאמר שלום לצחי וידר, מומחה בכירורגיה כללית. למה אנחנו מזיעים בעצם? ההזעה בעצם היא המנגנון הטבעי העיקרי שלנו לקרר את הגוף. הגוף שלנו שמייצר חום, רוצה להישאר ב-37 מעלות, מתקרר בעצם באמצעות הזעה. הזעה שמתנדפת מהאור, מורידה את הטמפרטורות של האור, ועל ידי זה אנחנו מתקררים. אז זה חשוב. כן, הגוף לא סובל לעלות את הטמפרטורה מעל 37 מעלות. אז מתי זה כבר נחשב להזעת יתר? אנחנו מגדירים הזעת יתר כהזעה שהיא מעבר לצורך לגוף להתקרר. יש אנשים שגם בתנאי סביבה או בפעילות גופנית שרוב אנשים לא יזיעו, הם כן מזיעים, ואז אנחנו מגדירים אותם כאלו שמזיעים הזעת יתר. הם יכולים להזיע כשקר, הם יכולים להזיע בלי קשר לשום דבר. איפה מתרחשת הזעת היתר הזו? כשאנחנו מדברים על הזעת יתר, חשוב להדגיש שאנחנו מדברים על שתי קבוצות עיקריות של מזיעים. הזעת יתר שהיא כללית, שהיא בדרך כלל משנית לכל מיני מצבים רפואיים, כמו השמנה, כמו הפרעות הורמונליות. אנחנו בעיקר אבל מטפלים בסוג השני של ההזעה, שהיא הזעת יתר שהיא ממוקדת, שהיא מופיעה באיבר מסוים או איברים מסוימים. האיבר השכיח ביותר שזה קורה בו זה בתי השחי. האיבר השני בשכיחותו זה כפות הידיים, שבדרך כלל מלווה בהזעה בכפות הרגליים. יש אזורים נוספים כמו מצח, כמו פנים, כמו מפסעות וגם אזורים אחרים שאנשים סובלים בהם מהזעה. זה קשור למגדר? זה יותר בגברים? לא. זה שווה בין נשים לגברים. ההזעה הממוקדת שדיברת עליה. ההזעה הממוקדת שווה בין נשים לגברים. נכון, ההזעה הכללית לפעמים היא יותר בגברים. אז יש מה לעשות בעניין? בהחלט. מותר לעשות משהו בעניין? א', מותר, ויש לנו מגוון של טיפולים. כמו שאמרנו, להזעת יתר בבתי השחי, יש לנו שורה של טיפולים. הטיפול העיקרי שאנחנו עושים היום זה טיפול במכשיר שפותר את הבעיה לצמיתות בשם מירדראי. אנחנו עדיין עושים מזרקות של בוטוקס. להזעה בכפות הידיים, אנחנו משתמשים במכשיר רפואי ביתי שעושה פעולה שנקראת יונטופורזיס, אבל יש טיפולים נוספים כמו הזרקות של בוטוקס, ועדיין חלק קטן מהאנשים נזקקים גם לניתוח שנקרא סימפטקטומי. לאזורים אחרים, בעיקר אנחנו מזריקים בוטוקס. אתה מוצא שהזעת היתר היא בעיה שמטרידה, שפוגעת בתפקוד של ממש? הזעת יתר, מי שלא סובל מזה לא מבין את גודל הפגיעה. ובאמת אנשים שסובלים מהזעת יתר מהסוג הזה, הם אומללים. איכות חייהם פגועה מאוד. היום שלהם מסתובב סביב הזעה. ולמעשה יש פה פגיעה מאוד משמעותית באיכות החיים, ויש עבודות שהראו גם פגיעה בדיכאון, בשורה ארוכה של נושאים נפשיים נוספים, שיכולה להיגרם בעקבות הזעת היתר. הטיפול שהצגת הוא בעצם טיפול שפותר את הבעיה לצמיתות? אז בבתי השחי יש לנו סוף סוף טיפול שפותר. פתרון סופי. המירדראי הוא פתרון שפותר את הבעיה, הוא פתרון לצמיתות. בכפות הידיים, חוץ מהניתוח שכמעט ולא נעשה, אין לנו פתרון בינתיים לצמיתות. אז ממשיכים, אבל אפשר לתפקד. בהחלט. דוקטור צחי וידר, תודה רבה לך. תודה. ערוץ הבריאות, ייכנסו לאתר goodies.tv.